من كتر الطبخين احترقت الطبخه מרוב טבחים, המנה נשרפה. זה קצת כמו הביטוי באנגלית, Too many cooks spoil the broth. המשפט מדבר על מצב בו יותר מדי אנשים חושבים שהם אלה שצריכים לעשות את המלאכה, ובסוף המלאכה לא נעשית כמו שצריך. יותר מדי טבחים במטבח, יותר מדי בעלי מקצוע על מלאכה אחת, ובסוף הכל לא יוצא טוב, המנה נשרפת. מן כותר הטבחים, החתרה את הטבחה.